שלום, אני אושרית, וברוכים הבאים לתוכנית שלי, אושרית בדרכים, תוכנית רעיונות אינטימית. סתם, נראה לכם, אתם על בידור ישיר. התוכנית היחידה שבה אני לוקחת נהגים צעירים מנקודה א' ושמה אותם חכמים יותר ויפים יותר בנקודה ב'. והאורח שלי להיום הוא בחור נאה, יפה, כאילו, ראיתי בחורים יפים בחיים שלי, זה לא שאני מתרגשת, אבל הוא פשוט... מה זה, אתה חדש בבית ספר? זה בית ספר, בואי לאוטו, תעזבי אותי עם שטויות האלה. טוב, מה, זה פלשבק, אתה לא יכול לזרום? לא, לא נמשכת בכלל! בר, אתה לוקח אותי לזבד הבת בקרמיאל. יש לי אירוע זבד הבת. קרמיאל, לא, לא, זה שנייה, אתה לא תרגיש ונגיע. אז אתה פותח את האפליקציה של ישיר צעיר, ואתה שם את המספר רכב שלי, ואתה יכול לנהוג בביטחון. רגע, רגע, בואי נעשה את זה ביחד. דואט, יאללה. ישיר צעיר. של מי הרכב? שלך. יופי. מי נוהג? אני. קרמיה, לא, לא, זה שנייה, אתה לא תרגיש ונגיע. אתה הכי לא מושך אותי, כן? שתדע. טוב, אז בר, אנחנו מתחילים בשאלון. תהיה מרוכז. אני מוכן. מוכן? ספר לנו איזה נהג אתה. וואי. אני נהג מדהים, מעולה, מדהים, זעיר. האמת שאני רואה. גם מהיר וגם זעיר. נהג, והוא לחתול! מטורף אחד! תדע לך שהאפליקציה שאמרתי לך עליה, של ישיר צעיר, זה כמו קריאה בכף היד. אני מסתכלת עליך, אני יודעת הכל עליך. הכל. עכשיו, תביא לי את הטלפון. לא להחביא, תביא את הטלפון. ביישן, הוא נראה לי. בוא נראה, וואטסאפ. לא, לא, מה, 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 שיחה עם אבא. מעניין? אותי זה מעניין. מה זה מעניין? פעם אחרונה שאתה נוגע לי בקופסה, אם כתוב על החביתה הזאת בר, זה אומר שזה שלי. מה זה עוד? לא, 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 זה לא, לא יתאמה. אתה שם קופסה עם חביתה במקרר? טוב, שאלה הבאה. יאללה. מי זאת חיים שלי ולמה אתה נוסע על הרכב שלה? יש לי פה סקופ. מי זאת חיים שלי? מי זאת חיים שלי? לשאלה הבאה. יאללה. איך נועה קירל במציאות? נועה מדהימה, אני יכול להיות. הוא דומה לבר? הוא דומה לבר, אבל... וגם בוחבוט, איך אגם בוחבוט? היא חמודה? אגם בשיחה, אני חולה. וריף נאמן, העיניים של האמיתיות של ריף נאמן? אתה ספונטני, בא לך לנסוע לאילת? אילת? יאללה, חופשה, מתאים לי חופשה. נראה לך אילת לכרמיאל, יא גנוב. נוסעים לכרמיאל, יש לי זבד הבת, מתחיל בשלוש, תראה איפה אנחנו, 2:30. למה כל אירוע אני צריכה לאחר? טוב, יאללה, תן לי קצת ג'וס, מה קרה? מה אני שמעתי שהיא כבר 40 שנה עושה שיעורי נהיגה. לא נראה לי, נראה לי נוהגת מה זה על הבנים. טוב, אז עכשיו אנחנו הולכים לבדוק כמה אתה מעורה בביצה של הסלבס. יאללה. ובוא נראה. אני רק אגיד שאם אתה עונה נכונה על השאלות, אתה מקבל ממני פרס שטיפול לך על עסק. מי ניצח בעונה הקודמת של האח הגדול? יו. הוא לא יודע מי ניצח בעונה הקודמת של האח הגדול! רוצה לשאול מישהו ברחוב? סליחה? מי ניצח בעונה האחרונה של האח הגדול? תקווה גדעון. מי הוא הדי-ג'יי שניגן בחתונה של בר רפאלי, בר זומר וקורל סימנוביץ'? איתי גלו. יפה! טוב, יפה, יפה. ב-2019 מדינת ישראל געשה שעומר אדם קנה רכב יוקרה. איזה רכב זה היה? ג'יפ מרצדס כזה, לא? טוב! יש פה תשובה נכונה! בלינג, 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 אני רוצה שירד עליך מטבעות עכשיו. טוב, אחרון. אחרון אתה חייב להפציץ. אם לא, אתה לא תקבל את הפרס שלי. אוקיי, תתפקס. למאיה דגן יש גיסה מפורסמת. מי היא אותה גיסה? מאיפה אני יודע? אני יודעת את זה. יודעת? אני יודעת. יעל גולדמן. נכשלת. אבל אין, זו התשובה, זה לא מעניין, נכשלת. כשאני מסתכלת עליך, ואני אומרת, מסכן, כאילו אין לו כלום בחיים. אז אולי אני כן אתן מתנה. טוב, כאן ימינה לכרמיאל. עכשיו אני רוצה לתת לך את המתנה. זאת מתנה שחשבנו הרבה, הרבה, הרבה. מסכה לפנים, עם תמונה שלי. בבקשה. וואי, וואי, וואי. תראה, בידור ישיר עם תמונה שלי. וואי, איזה ידעתי שזה הדבר שהכי שמח אותך. זה מה שהכי רציתי. אה, זה קטן, לא נורא, תלך, אז תחנק, אז מה? קצת לא נושם. טוב, אז נעשה תמונה. חשוב שתסגור את האפליקציה. תסגור את הנסיעה. סגור. יאללה, אני זזה לזה ודבת, אתה מחכה לי פה. מה פה? 40 דקות, שעה וחצי, שעתיים יצאתי. טוב? לא לזוז.
לא לזוז, בר. הולכת חוזרת. איפה נפלה עליי זאתי?